שלום לכם, God's Gang היא סדרת אנימציה רוחנית. השעה המיוחדת. אסי זיגדון במפגשים מעוררי השראה ובשבחו של הרגע הזה. שלום נמרוד אברהם. שלום אסי. איך היה הפתיח? מעולה, כן? תודה. כן. אנחנו סדרת הרפתקאות קומית ופעולה מקודדת בהרבה מאוד, נקרא לזה, קודים רוחניים הם תוצאה של לימוד של הרבה מאוד שנים. ואנחנו במהלך השיחה הזאת נראה קטעים מהתוכנית. אולי אפילו כבר נתחיל באיזה VTR קטן, כדי שיבינו על מה אנחנו מדברים. אז אנחנו נראה עכשיו קטע קטן מהסדרה, שממחיש ככה, נותן איזה פיל, ונמשיך. Friendship and laughter and flying kicks. Only together the world we can fix. God's game for different faiths. And saving the day. Love from above. We may not agree on when to pray, but when we join hands, help us on the way. Crisscross is kind but never weak. He'll blow you away with his other turn sheet. Ninja has the power to analyze 18 ways to stop the bad guys. Taekwondo Hindu can hear the words of animals, insects, plants, and birds. Sumo Slim can spin a tail to capture our enemies without fail. Together we're better, we stand for each other. We're fighting for others, for now and forever. אז שוב שלום נמרוד אברהם. שלום. God's Gang, אז ראינו קטע, תן לנו עוד איזה כמה משפטים על הסדרה, ואז נבין קצת את הדרך שלך, איך התפתח הרעיון, ועוד קצת על הייחודיות. נעשה קצת ספוילר, זאת אומרת, נגרום לאנשים אולי קצת לראות, אנחנו רוצים שאנשים יראו את הסדרה הזאת, אנחנו נשמח שהם יראו אותה, היא מעבירה רעיונות שאנחנו, מהות החיים, לגמרי מתחברים אליהם כארגון, אבל בואו רגע עוד קצת על הסדרה הזאת. מצוין. אז כולנו מכירים את הבדיחה של נוצרי, מוסלמי, הודי ויהודי נכנסים לבר, נכון? אז במקרה שלנו הם נכנסים להרפתקאות מטורפות, ומצילים את העולם רק ביחד. הסדרה עצמה לא עוסקת בדת בשום צורה שהיא, כמו שאמרתי, היא סדרת הרפתקאות כיפית, שהתסריטאי הראשי שלנו, הוא היה תסריטאי של קונן אובריין וג'ון סטיוארט ואנגרי בירדס, אז אפשר להבין שיש בה הרבה מאוד פאנצ'ים מצחיקים. ובסופו של דבר, מה שאנחנו עשינו, זה חיפשנו מכנים משותפים ערכיים בין בני אדם, במה שנקרא בניתוק לתרבות שלהם או לאמונה הדתית שלהם, אלא מה באמת יכול לקיים חברה אנושית בהינתן זה שנאחוז בערכים מסוימים שנמצאים אצל כל אחד ואחד מאיתנו. אז מבחינת מה שאנחנו רוצים שהדמויות האלה ייצגו, אז הן מייצגות חסד וחמלה ואמת ואהבה וחיוביות והכלה. אבל בשביל לא להיות יותר מדי צדקנים ולא להבריח צופים, כי הרעיון הוא בדיוק ההפך, אנחנו כותבים תסריטים שמדברים להרבה מאוד מכנים משותפים, ומציגים, נקרא לזה, מצב שמביא תקווה בעולם שנמצא היום בכאוס. לגמרי. והעניין של הסדרה הוא הדמויות, שכל אחת באה מדת אחרת. תן לנו קצת על הדמויות. אז יש לנו 4 דמויות. הדמות הנשית שם מייצגת את ההינדואיזם, כל אחד מהם מתמחה באומנות לחימה באופן קונטקסטואלי לדת שלו, אז לדמות ההודית קוראים טייקוואן הינדו, וכשהיא זזה מהר ועושה את הטייקוונדו שלה, אז רואים ממש 6 ו8 ידיים כמו של איילה שיבה. היא יודעת לתקשר עם הטבע. יש לנו את המוסלמי, החביבי שלנו, הבחור הגדול שמזכיר קצת את הג'יני מאלאדין, הוא השף של החבורה, קוראים לו סומו סלים, and he is not slim. הוא כן יודע לעשות סומו מצוין, והוא ונינג'ו חברים מאוד מאוד טובים. נינג'ו מן הסתם זה הנינג'ה היהודי שלנו, בחור קטן שמשתמש בטכנולוגיה ובהרבה מאוד לימודי אמנות לחימה מסוג נינג'ה,
שמשלבת גם כל מיני דברים שלקוחים מהיהדות, כמו במקום שוריקן, אז יש לו את הסטאר אוף דיוויד, ובמקום נונצ'קוס, אז יש לו תפילין מיוחדים שהוא משתמש בהם, ככה רק בשביל לתת איזשהו פן הומוריסטי. וכמובן יש לנו את הנוצרי, את קריס קרוס, בפטיסטי, דמות מגניבה שמזכירה ככה את נקרא לזה, את הדמויות המצוירות מהסרטים המצוירים שראינו בשנות ה-80. והשילוב ביניהם, השוני, גם נקרא לזה, גם השוני באופי וגם השוני התרבותי ביניהם, מייצר המון המון כיף, בעיקר כשהם פותרים את הבעיות שלהם ביחד. אנחנו סתם ככה לתת טעימה, אז יש לנו את הפרק של מה קורה כשהאימא המדהימה של קריס פוגשת את האימא היהודייה של נינג'ו. מן הסתם אתה יכול לראות את ההבדלים הקומיים שיכולים להיווצר כאן. וזהו, עד היום הפקנו פרק פיילוט, הפרק השני נמצא בהפקה, יהיה מוכן בסוף יוני. פרק אחד כבר באוויר? פרק אחד באוויר. כמה כן. זמן? הפרק שהפקנו היה של 13 דקות, הוא היה פרק פיילוט, נקרא Love is in the air hole, אני לא רוצה לעשות ספוילרים. אז יש לו מיליונים כבר של צפיות. יש לו עשרות מיליוני צפיות, מיוטיוב, טיק טוק, פייסבוק. מה מחפשים ביוטיוב? God's Gang. God's Gang. כן, אוקיי. God's Gang. זה הערוץ המוביל שלנו. ואפרופו זה, מי הקהל? אז בהתחלה חשבנו שהסדרה הזאת מאוד מתאימה לילדים בגילאי 6 עד 14. ומה גיליתם? שהקהל שלנו גם יכול להתחיל ב4 ולהסתיים בגיל 70. האמת שאני יכול להעיד על עצמי שמצאתי עניין בפרק. כן, לא השתעממתי. כן. זה היה לי כיף. איזה כיף מעניין, לשמוע. כן. תודה. וגם מרחיב תודעה, כן, לגמרי. אז בעצם הקהל התרחב לאנושות כולה. כן, אנחנו... כי מה שעובד לבן 70 כנראה שיעבוד גם לבן 90 בסוף. תוכן אוניברסלי, אנחנו מחפשים לגעת באותם מקומות שבהם אנחנו מכירים אותם מהמציאות היומיומית שלנו. הרבה פעמים זה עלול להיות גם איזשהו אתגר שאנחנו חווים בחיים שלנו, אפילו בעיה. אנחנו מנסים לייצר את הפתרון. תגיד, עכשיו, למה אומנויות לחימה? הרי אומנויות לחימה ישר כאילו לוקח אותנו למלחמה. תראה, אומנות לחימה בדרך כלל, ואני מדבר בתור מי שעשה 7 שנים אומנויות לחימה, הם לא מתוך מצב אף פעם של אני בא לתקוף. אלא אומנות לחימה בסופו של דבר משרתת אותי הרבה פעמים מתוך מצב הגנתי, ויותר מזה, הארגז כלים שאומנויות לחימה מביאות איתן, ואני אעשה רגע איזושהי הכללה, עוזר לדעתי לבן אדם לנהל את המחשבות שלו, את הרגשות שלו ואת הנפש שלו באופן יותר... על הפילוסופיה הרוחנית שעומדת מאחוריהן, שהיא צעידה לדרך לחיים. חד משמעית. זאת אומרת, אתה נותן פה דרך הכלי הזה, אתה נותן, לא כלי, אולי נקרא לזה דרך הארגז שאתה נותן לנו, אתה נותן כלים, כאילו בהפוך על הפוך כזה, אתה נותן לנו כלים שדרכם, יש שם סודות, מה שנקרא, לחיים. נכון. הסודות האלה, בסופו של דבר, הם סודות שהם נגישים לנו וזמינים לנו רק להושיט יד ולגעת בהם. הבעיה שהסודות האלה הרבה פעמים נמצאים מאחורי וילונות שמשום מה לא הזיזו לנו כדי שנהיה מודעים להם. באין סוף, נקרא לזה, מקרים שאנחנו דגמנו. כמו בכלל להבין מה זה חומר. כאילו הגוף שלנו עשוי מחומר, מפחמן, ממים, מולקולות, אבל בסוף הקיום הבסיסי שלנו הוא בכלל לא חומרי, הוא אנרגטי. וברגע שאתה מבין שהמהות היא אנרגטית, אז ההסתכלות על איך אני מנהל את הגוף שלי כחומר צריכה להיות יותר קרובה לניהול אנרגיה, להלן תדר ולהלן רטטים. אז אנחנו מנסים להנגיש דרך הסדרה הזאת באופן מאוד קליל, כל מיני, נקרא לזה, עזרים לחיים שיכולים לעזור לאנשים פשוט לעלות בתדר שלהם, להיות בתוך מקום תודעתי מטיב. ובסופו של דבר, ליצור הרמוניה. נכון. נכון? דרך העבודה הפנימית, והכלים והדברים שנקבל שם, שניקח לדרך, בסופו של דבר לעשות עולם יותר טוב שהוא מתבסס על ההרמוניה, על המכנה המשותף.
נכון. על היציאה מהמצב מלחמה, מתודעת המלחמה לתודעה אחרת. תודעת נפרדות. מלחמה זה נדבך אחד כן. שנפרדות יכולה לייצר. מתודעת נפרדות לתודעה של אחדות. נכון. יפה דיברת. עכשיו ברמה האישית. דיברת קצת על אומנויות לחימה, ומן הסתם מהדיבור שלך אנחנו מבינים שאתה מחובר לתפיסה רוחנית באמת, ונקרא לזה שאתה מחובר לאידאות שהסדרה הזאת נושאת בתוכה. אתה, זה הרעיון שלך הסדרה? כן. אוקיי. היום, אחרי מסע, ואני רוצה להגיד שאני רק בתחילתו, למרות שאני כבר 17 שנים צועד בתוך איזשהו פרדס קסום בעיניי, היום בדיעבד אני יודע לספר לעצמי לפחות למה רק עכשיו עשיתי את הסדרה הזאת ולא כשהרעיון עלה לפני 17 שנה, כשעבדתי בדיסני. במסגרת... תכף תספר לנו טיפה על הדרך שלך, ככה נעבור עליה מהר, להבין איך ההתפתחות הזאת, כי יש שם כמה טוויסטים יפים, אבל למה הזמן הזה הוא... אז אגב, נציין רק שאנחנו במאי 2024 מצלמים, אוקיי? כי אנחנו גם בתוך מלחמה, וגם בכלל, אתה יודע, שמסתכלים על המפה הקוסמית, ועל הכל חשוב להגיד איפה אנחנו עכשיו בזמן הזה. אם מסתכלים על 5 שנים האחרונות של מה קורה על הפלנטה שלנו, ומה האנושות עוברת, אז יש את המונח הזה שנקרא חלון אוברטון. אותו נקרא לזה נרמול של מצב תודעתי מסוים אל מול המציאות, וב5 שנים האחרונות, מזיזים לנו את חלון האוברטון בקצב, אני רוצה להגיד רצחני, ליטרלי, לתוך איזשהו מקום תודעתי מאוד מעיק, ואני אסביר למה הכוונה. אנחנו מחפשים כל הזמן, אחד, להתעלם רגע שנייה מהתדרים הנמוכים שמפעילים אצלנו את המערכת הסימפתטית, ה-fight or flight שלנו, אנחנו מנוהלים, אנחנו במצב קבוע של פחד, של תסכול, של הישרדות. של כעס, של הישרדות, מה שבעצם אחד מרחיק אותנו מהשדה, מהאני העליון, מהבורא, מהיקום, מהסיבה שלשמה בחרנו לבוא לכאן, ומאפשר למישהו אחר לקחת סמכות עלינו. בעוד בעצם אחד מהמתנות הכי גדולות שקיבלנו בחיים שלנו זו בחירה חופשית. לכאורה, אני אגיד את זה. אז אם אתה רגע אחד מנרמל את התכנים, בין אם, לא יודע מה, אתה פותח רשת חברתית, או פותח מהדורת חדשות, או אפילו תוכניות טלוויזיה, יש שם היום המון אלימות. המון דברים שמייצרים אצלנו מצוקות, שוב, מצוקות רגשיות, שמשאירות אותנו very submissive, מאוד מנוהלים. אני חושב שהדרך היחידה היום לעשות לזה את האנדו ולהתחיל מה שנקרא לטפס חזרה בסולם יעקב כמה שיותר גבוה, תיקון. עץ החיים, צ'קרות, זה פשוט להתחיל לייצר מצב תודעתי שאנחנו אחד יכולים להסתדר כאן, זאת אומרת, אני אקרא לזה תודעת עדן, תודעת גן עדן, והפתרון הוא לכאורה מאוד קל, אבל הוא הדבר כמעט הכי קשה בעולם, וזה להתחיל, מה שנקרא, ליישם אהבה. זה מאוד קלישאתי, כל משורר וכל סופר כמעט כתב על החשיבות הזאת, אהבה היא אנרגיה. וזו אנרגיה שבסופו של דבר ניבטת אלינו ממד האצילות, ממד העליון. ולצורך העניין, לפי הקבלה, גנזנו אותה כאן, גנזנו את האור על מנת למצוא אותו. אז אנחנו יכולים להעביר אור מלמעלה למטה, פה אנחנו צריכים לחפש אותו. בשביל לעזור לאנשים למצוא את האור הזה, צריך להציג להם נרטיבים היום, שבתוך הסיפור עצמו יש הרבה אור. והסדרה הזאת היא דוגמה לכל מה שאמרת עכשיו. כן. לייצר איזושהי אלטרנטיבה תודעתית, פרספקטיבה אחרת, כלים אחרים, ידע אחר, להפוך את התקליט. היא זיקוק של הרבה מאוד שנים של מחקר שאני עשיתי, אבל אני לא עושה את הדברים האלה לבד. יש לי מועצה רב דתית. יש לי 2 אנשים מהאסלאם, כולל הבעלים של ה-Interfaith Library, שמלווים את הפרויקט הזה. יש כומר בפטיסטי שחור מארצות הברית שמכסה אותנו מאוד מאוד יפה בהבנת נבחי הנוצרי המאמין. אותו כנ"ל יועצת הודית ורב מדהים שקוראים לו שלמה חן. לתוך זה הבאנו מומחה לקבלה, בחור בשם זוהר עזרא. לא סתם קוראים לו זוהר עזרא, הוא מתקשר את הזוהר היום לדעתי באופן מרגש ומדהים, ואני לומד ממנו הרבה.
אז יש לך מין מועצה כזאת שהיא נכון. נותנת לך את כל הפרספקטיבות, את הכלים, את הידע, גם מוקשים אולי שיש, ויש מוקשים. מונעת מאיתנו להיזהר להיכנס למוקשים. למשל, אני יכול לתת לך דוגמה מאוד רלוונטית, שמנו את סמל השלום. סמל השלום... אפשר את המצלמה למקד רגע קצת בזום לזה, אתה באת עם המרצ'נדייז, אולי אחרי זה נראה אותם. אז הנה, סמל השלום בתוך המילה God's. God's Gang, אבל לנוצרי, אתה יודע מה זה סמל שלום? להרבה מאוד מהנוצרים? מה? צלב הפוך. לא ידענו את זה. גם הכומר שלנו, רגע, יש בעיה עם צלב הפוך? כן. מה הבעיה איתו? נוצרי רוצה את ישו צלבו בצלב ישר, אז מבחינתו ישו המושיע שלהם. אתה לא הופך את הצלב שלו, כי ההפיכה של הצלב מסמלת עבורם את האנטי קרייסט, את האנטי ישו, האנטי מושיע שלהם. אנחנו יודעים שהסמל הזה למשל הוא סמל שצויר בזמן משבר הטילים על מנת למנוע מלחמה גרעינית, אנטי-ניוקליר דיסארמנט. זאת אומרת שמה שאתה מביא כאן, שסמלים, הרגישויות, המוקשים נמצאים בפרשנויות, באופן שבו כל דת תופסת סמלים, מושגים בצורות אחרות, ואתה צריך לבנות את הגשר הרב-תרבותי הזה, ללכת בין הטיפות, לבנות ישו אנרגיה של אהבה. אגב, מי שלומד את סיפורו של ישו, ישו הטיף ואהבת לרעך כמוך, love thy neighbor. זה שאחרי זה לקחו את זה למסעות צלב, זה מאוד עצוב. אבל אם מיישמים את זה... אני אמליץ בהזדמנות הזאת, יורשה לי לעשות פרומו קטן, יש לנו סדרה על ישועה, אגב שצריך לקרוא לו ישועה, שבאמת מביאה את המהפכה הרוחנית ואת המסר האמיתי שהוא ניסה להביא. הוא אנרגיה מדהימה. ועל התפקיד שלו, שיש לו תפקיד מאוד מאוד חשוב. מה קרה עם זה אחרי זה? זה מה שקרה, אגב, לכל הדתות כנראה. יש איזו התרחקות תמיד מכוונת המקור, עד לכדי אפילו שזה מתהפך על הערכים ועל כוונת המקור. והשאלה הבאה, איך אתה מתמודד גם עם זה? על המתח הזה, שבין הרוח לדת. כי הרבה פעמים מה קורה? הצורה מקדשת את עצמה, והיא מתחילה לא רק להתאבן, היא מתחילה להשתבש, עד לכדי זה שהיא סותרת אפילו את כוונת המקור, את הרוח הבסיסית. כי הרי אם ישוע יראה את הנצרות של היום, לדעתי הוא עושה סלטות. איך אתה מתייחס לזה? אתה פשוט מתעלם. מתעלם. אתה מחפש את הדומה ואת הטוב. בסוף זה תמיד שאלת החצי כוס המלאה או החצי כוס הריקה. בסוף אנחנו מספרי סיפורים, ואת הסיפורים שאנחנו רוצים לספר אנחנו שוזרים באור. אני לא מחפש לבוא ולהגיד בן אדם, תשמע, יהדות יותר טובה מנצרות או מאסלאם. זה לא הוכח, זה לא מדעי וזה גם לא מקרב וזה גם לא מחבר וזה גם לא מאחד. אנחנו מחפשים תמיד את המכנה המשותף. מכנה משותף אפשר למצוא בערכים. אתם בוחרים מה לקחת ברוח של הדברים, במשותף, במחבר. חד משמעית. מחפשים את היופי. נכון. אוקיי? נכון. מחפש את היופי. נכון. תגיד, כמה זמן לוקח לעבוד על פרק כזה? 13 דקות? אז תראה, הפרק של ה-13 דקות, בגלל שאנחנו כרגע בחרנו ללכת אונליין, אסטרטגית, אנחנו הולכים לקצר אותו, והפרק הבא שהולך לצאת הולך להיות פרק של 3.5 דקות. וואו. שזה פורמט סושיאל מלא, כי ממש. הערוץ המרכזי שלנו כרגע הוא יוטיוב, ויש לנו איזושהי אסטרטגיה, אנחנו גם עובדים יפה עם יוטיוב. זה תובנה, רבע. אתם ירדתם לרבע. נכון. זה תובנה רצינית. נכון. יש הרי מסכים, ולכל מסך היום יש, נקרא לזה, את הסך תשומת לב שאתה יכול לתת לו. אנחנו לא נמצאים בטלוויזיה, אנחנו בכוונה... ברשתות. ואתה מרגיש שב3.5 דקות אתה יכול להעביר את מה שאתה רוצה? פונקט. כן. מדהים. אנחנו מתכננים להוציא פרק בשבוע. וואו. זאת אומרת, אנחנו בונים מכונה, ממש מכונה של סטורי טלינג, כשהרעיון הוא להוציא 52 פרקים של 3 דקות, פרק בשבוע. עכשיו, את זה אי אפשר לעשות עם מועצה דתית, אבל כן אפשר לעשות עם יועצים שמגיעים... מי בצוות? מי בחבורה? אז ככה, אז התסריט... Who is in your gang? אני יודע שאמרתי את זה, כן. אבל התסריטאי הראשי שלנו, רוב קוטנר, תסריטאי שזכה ב5 אמי גרמי, פיבודי, הוא התסריטאי של הסדרה. הבמאי שלנו היה מועמד פעמיים לאמי, הוא היה הבמאי של הרובוטריקים ושל ומפרינה של דיסני ושל האודבוטס, שהיא סדרה מאוד מצליחה לילדים.
וב-advisory board יש לי את נשיא נטפליקס אנימציה, שהיה סמנכ"ל התפעול של DreamWorks Animation במשך 20 שנה, ברוס דייץ', איש יקר מאוד. ברונו זרקה, הנשיא של המסחרי של טונס סטודיוס. הצלחת פה... הבאתי עוד שניים עכשיו שאתה לא מאמין, שרי קון שעבדה עם סף מקפרלן על איש משפחה, על פמילי גיא, ואחרי זה על How to Train Your Dragon, והשיקה את הפארקים של דיסני בהונג קונג, ועכשיו עשתה את Riot Games, שזו הסדרה הכי קרה, סדרת האנימציה הכי קרה בעולם, League of Legends, Arcane, ולאחרונה הצטרף אלינו מרק טיילור. מרק טיילור הוא, נקרא לזה הדי-ג'יי של האולפנים, זה בחור מבוגר מארצות הברית, שחצי מסדרות האנימציה בעולם חתומות על שמו, הוא בעצם בונה את הפייפס. הוא עבד בסוני פיקצ'רס ובדרימוורקס, והם כולם בחרו להצטרף לפרויקט הזה, ואני אומר את זה בענווה וצניעות. אני גם צובט את עצמי כל פעם שאנחנו עולים לשיחת עדכון, שזה האנשים שאני מדבר איתם. הם מאמינים מאוד שזה הזמן לתכנים. הייתי רוצה להיות זבוב על הזום שלכם. אתה מוזמן לשיחה הבאה. באמת. אוקיי. תגיד, אבל כדי להגיע לכל האנשים האלה ולרתום ולרקום את הרעיון והכל, אנחנו לא ניכנס עכשיו לכל. אני אומר לך, אם אתה יכול באיזה דקה, שתיים, טיפה לתת את ההיילייטס של הדרך שעד שהגעת לדבר הזה, וגם איך הצלחת לחבר את כל האנשים האלה לרעיון, כי אני מניח שבשלב הראשון אין בדג'ט. לא, רותם על רעיון פה אנשים. נכון. על שליחות. הם לא מקבלים כסף. בדיוק. הם מקבלים מה שנקרא מניות עבור ייעוץ. עתידיות. כן. גם הם בונים על השקעה עתידית. נכון. וגם מאמינים כמובן ברעיון ומחוברים אליו, אני מניח. מאוד. נכון? מאוד. אני חושב שקודם כל הסיבה העיקרית... זה תנאי, לא לרתום. זה לא אחד שבא רק לצ'ק. אף אחד שנמצא בתוך הפרויקט הזה לא הגיע מתוך מקום של, נקרא לזה, חומר. אני חושב שיש פה, אני יודע שיש פה 100 על 100 של אנשים שפשוט חושבים שזה הדבר הנכון היום לעולם מבחינת איזה סוג תוכן אנחנו צריכים להציע לבני אדם. איך הצלחנו? עבדתי בדיסני, שם הצעתי להם בעצם, שם עלה הרעיון ב-2006 בכנס מנהלים של ערוצי דיסני, הצעתי להם לקחת את הפאוור רנג'רס ולהפוך אותם לחבורה רב דתית. גודס גנג. יפה. עשו אפילו אודישנים. שם היה רעיון ההיפוך הזה, של להפוך מכלי מלחמה למשהו ליצירת אחדות. אמת. כן. ודיסני אהבו את זה אפילו, והתחילו לעשות אודישנים, רק שזה כנראה היה טיפה רגיש מדי בשבילם, והם לא עשו את זה, אז אמרתי, וואלה, אני אעשה את זה. זה בטוח תיקח יהודי ונוצרי ומוסלמי והודי, ותן להם קצת אומנות לחימה, כי ילדים אוהבים מרשל ארטס, זה בטוח יעבוד, וזו הייתה ההתחלה של גודס גנג מתוך נקודת מבט מאוד חומרית. שם יצרתי יקום שלם, אחד לאחד. יש לי מצגת מה זאת אומרת חומרית? ראית את הפוטנציאל המסחרי? כן, מרצ'נדייז, לייסנסינג, וואלה, מי לא ירצה לשמוע סיפור על איך יהודי ונוצרי בסוף ומוסלמים מסתדרים ביחד. באותה תקופה עזבתי את דיסני, עברתי משבר אישי, נפרדתי מאשתי, התעוררתי לעובדה שיש משהו יותר גדול מהאגו שלי. יש עין באלף יוד נון, ולא רק אלף נון יוד, אני. התעוררת מהאני המצומצם? כן, אירוע כמעט מוות, שריפה, בניין. לגדול שאתה חלק ממנו, נכון, אוקיי. שריפה, בניין, צירוף מקרים. הייתי אז בן 36, אתאיסט מוחלט, מגיע מתוך חברה חילונית, מטריאליסטית. בן אדם מאוד הישגי עד אז, חומרי, מצליח, הייטקיסט כזה, כל מיני מיזמים, עסקים, עניינים, במרוץ. חוטף נבוט לראש. חוטף נבוט לראש, אוקיי. והנבוט הזה לבן אדם שההורים שלו, היום לפי הקבלה אני יודע שזה אני בחרתי את השם נמרוד ואברהם בתוך המילה, כי המוה לא הסכים לחתוך. אז אתה יודע, אז אני מורד, כשמי אני. הייתי חייב להבין את האירוע הזה. ואז בעצם יצאתי לאותו מסע מופלא וקסום של לנסות ולהבין מה זה העין, מה זה האינסוף, מה זה היקום הזה שאנחנו חיים בו. זה הבסיס הפילוסופי? זאת אומרת, מי שמביא את הרעיונות הבסיסיים לפני הכתיבה, לפני התסריטאות, זה אתה? אתה זורע את הזרעים של מה יהיה בכל פרק במהלכים? אני, אבל לא לבד. זאת אומרת, אנחנו נותנים כותרות לפרק, הדרך שבה אנחנו עובדים על פרק זה, אוקיי, let's see what we tackle today, אז לא יודע מה משבר האתגר, מה אנחנו רוצים לפתור. משבר אקלים, יער נשרף.
תוך כדי תסריט של פרק של 3 דקות שהם הולכים לקמפינג ביער, גם מכניסים את הסיפור הזה של למה לא תלך יחף, כי השדה החשמלי של כדור הארץ עוזר לנו לחזק את המערכת החיסונית שלנו, בלי להיכנס עכשיו לזה. אני לא רוצה להגיד שהבסיס הוא יהודי, אני רוצה להגיד שהבסיס הוא בסופו של דבר, הוא המכנה המשותף שאתה היום יכול להוציא בין הרבה מאוד... הוא אוניברסלי. כן, הוא אוניברסלי. הוא המהות שנמצאת שם בלב של כל תראה משהו הזוי לחלוטין. א' ח' ד', אחד, ופה אנחנו יכולים לדבר מדעית גם על אותה נקודה שהתפצלה, השזירה הקוונטית שיש ביקום שלנו, הכל מחובר להכל. אני רק אגיד שהתפיסה הקבלית, שהיא מתחברת גם למדע במקום הזה, מדברת בעצם שהכל אחד. נולד מהאחד, נכון. התפרק, פרקטלים, והתיקון הוא לחזור לאחד. עכשיו, כמה מדהים זה שכשאתה מבין באמת שהכל אחד, אז אתה אומר, אוקיי, אם הכל אחד, מה הדבר שהכי יכול להטיב עם האחד? איזה אנרגיה האחד הזה עכשיו צריך בשביל להגיע למצב הנשגב שלו, הנעלה שלו, האולטימטיבי שלו? חזרה לקלישה, א', ה', ב', ה', אהבה. זה גם 13 בקימטריה. א', ח', ד' וא', ה', ב', ה' הם 13 ועוד 13, הם ביחד אין סוף. Great work, gang. Now you get to party. There's just been one small change. Today's interfaith special, veggie curry kebab burger with latkes. Hey, come on, try it. It may look weird, but it works perfect. Together. נמרוד אברהם איתי באולפן, God's Gang, סדרת אנימציה. איך אתה אומר אותה במשפט אחד? אנחנו תנועה לקידום שלום ואחדות דרך בידור, through entertainment. אז לסיום, אוקיי? ניסינו קצת, נגענו קצת בפילוסופיה שלך, בתפיסת העולם שלך, באנשים, בתוצרים, בדרך. יש גם מרצ'נדייז, נגענו בזה, יש חולצות ויש דברים, ויש סייט, נכון? יש אתר שאפשר להגיע. אתר, רשתות חברתיות. מה רושמים בגוגל? God's Gang. God's Gang. אוקיי, ומשם אפשר להגיע להכל, גם ליוטיוב וגם להכל. מתי לדעתך יתחילו לעלות פרקים בקצב יותר גבוה? אז אנחנו עכשיו מסיימים את ההפקה של פרק 2, פרק 3 סיימנו לכתוב אותו עכשיו, נתחיל לעבוד עליו החודש, יוני, מה שאומר שהוא יהיה מוכן ליולי. אני ואתה נפגשים עוד שנה. מה זה מבחינתך הצלחה? אני בעוד שנה מאחל, ואני גם יודע כי אני חי בתוך איזושהי תעשייה, שמתחיל גל מדהים של תכנים, שיש בהם מה שנקרא קידודים גבוהים יותר של תדרים שנמצאים על הצד של האור ולא על הצד של החושך. דברים שמעלים לך את התדר, שמייצרים לך את התקווה, שהם דוגמה אישית לאיך אפשר לעשות דברים, איך אפשר לפתור בעיות, איך אפשר... מה המשמעות של לבחור בין טוב לרע? בני אדם צריכים להבין את זה, לכל פעולה אנחנו יכולים לשקר, אבל יש מחיר שאתה תשלם. בסוף זה הכל ביקום שהדואליות היא כל כך נוכחת בו. סוד הקיום הוא דואליות, גם המתח הזה. כן, אבל אנחנו לא יכולים לחיות בעולם מטיב, למשל, אם אין אמת. עוד פעם, אני שואל, איך אנחנו נראה את זה בהתנהגותי? בדיוק מתוך המקום הערכי שלשם אנחנו רוצים שבני אדם יגיעו מתוך בחירה חופשית. אנחנו רוצים שאנשים יבינו ויפעלו במסגרת, בוא ניקח את המילה חמלה. מה זה חמלה? אני בעצמי עוד לומד את האירוע הזה שנקרא להיות חמלה, כי חמלה היא פעולה מאוד לא הגיונית, כמעט לנו. היא בעצם אומרת לראות את הכאב של מישהו אחר, למרות שגם לנו יש את הכאב אצלנו. עכשיו, אנחנו בחוויה שלנו מתוכנתים מאוד אגואית. אנחנו אגו, אני, שוב. וחמלה זה לקחת את החוגה הזאת מהאני ולהכיר באלף יוד נון. זה אין אני, זה אנחנו, זה אחד, זה הכל אחד. זה בעצם שיקופים. איך אני אראה את זה במכולת? המוכר יחייך אליך, לא ידפוק אותך במחיר ויציע לך שירות עודף. חוויית לקוח. תודה רבה. נמרוד אברהם, God's Gang. איך אומרים, מהפה שלך למסכים. לאור עליון. וליקום. תודה לכן, לכם.
תשמעו, מסע מרתק זה רק הפרק הראשון. בואו נצא למסע. להתראות. תודה רבה. השעה המיוחדת. אסי זיגדון במפגשים מעוררי השראה ובשבחו של הרגע הזה.